תפסיק לצלם בבקשה. 92 פעולות. למה? זה שלך יפה, תפסיק לצלם. כן? בנק הפועלים, מנכ"ל ציון קינן, שכר שנתי 11.4 מיליון ש"ח. זה מפריע לצלם בשביל להחזיק את הטלפון? טלפון, זה לא מצלמה. 70.80 ש"ח. רווח נקי של בנק הפועלים בשנה האחרונה 2.2 מיליארד, בנק לאומי 2.37 מיליארד. עמלת פעולה על ידי פקיד 76 שקל ו70 אגורות בדיסקונט. הודעה: שווי ההנחה ברכישה בבית עסק המעניק הנחה למחזיקי מפתח דיסקונט לא יעלה על 275 ש"ח. פעולה זו היא אחת מכמה פעולות התחייבות בעמלת פעולה. בגין פעולת פקיד זו תחויב בעמלה בסך 6.5 ש"ח. ליחידים, עם סך הכל עמלות הפעולה, בעובר ושב מטבע ישראלי בחודש זה יהיה נמוך מ-13 ש"ח, תחויב בתחילת החודש הבא בהפרש שבין הסכום הנ"ל לעמלת מינימום בסך 13 ש"ח. אני הבנק הבינלאומי הראשון. אני הבנק הבינלאומי הראשון. אני הבנק הבינלאומי הראשון. לא, אני הבנק הבינלאומי הראשון. הבנק הבינלאומי הראשון 488.4 מיליון. סך הכל שכר המנכ"לים בחמשת הבנקים הגדולים ב-2010 42.3 מיליון ש"ח. איזה עמוד אתה? בנק הפועלים מנכ"ל ציון קינן, שכר שנתי 11.4 מיליון. רשימת פעולות החייבות בעמלת פעולה ראה בתעריפון, בעמדת שירות עצמי, באינטרנט או אצל פקיד הבנק. עמלת דמי ניהול חשבון, פיקדון ניירות ערך מכירה בארץ 8 ש"ח. הלוואת תשלום ריבית 64.52. אני הבנק הבינלאומי הראשון. אני הבנק הבינלאומי הראשון. בנק לאומי מנכ"ל גליה מאור, שכר שנתי 8.5 מיליון. פירוט שיעור 9.45% לשנה, נכון לתאריך השינוי, ריבית מתואמת 9.79% לשנה, מפה מריבית בסיסית עד לתאריך השינוי 4.75% ותוספת 4.7% לשנה. אני לאומי. אני לאומי. אני לאומי. אני איגוד. אני איגוד. אני איגוד. אנחנו הפועלים. אנחנו הפועלים. אני אחכה מתחת למכוניות ביטוח לאומי, מול בנק ישראל, עד שתיתנו פיצוי ראוי על כל הגזענות הצרופה. ורק אז ילדיי, המפוצים והמפוצות, בנות בנותיי, נינות נינותיי, המפוצות תלמדו באוניברסיטה בחברה שווה, רק אז יהיה מוכן לכתוב שירי אהבה ישראלים. לבנק הפועלים אין דבר לאבד מלבד 2.2 מיליארד רווח נקי שנתי. בנקי הפועלים של כל העולם התאחדו. בנק לאומי הוא לאומי, כי יש לו רווח של 2 מיליארד שקל, 370 מיליון. בנק דיסקונט מרוויח הכי פחות, ובן שפיגל מרוויח 1.6 מיליון, בעוד שציון קינן מבנק הפועלים מרוויח 11.4 מיליון ש"ח. אנחנו עם ראובן שפיגל שמרוויח רק 1.6 מיליון, הוא הכי דומה לנו. אני קוראת לכל פועלי העולם למנף את עצמם. תמנפו את עצמכם. מה זה מינוף? מינוף זה שחברות לוקחות שקל אחד מהבנק הלוואה, והבנק ניתן להם 100 שקל בתמורה. בואו נכריז שוויון ונמנף את עצמנו כולנו, כמו החברות הגדולות. לעובר אפשר לראות זין, למנכ"ל הבנק אי אפשר לראות לב. בנק מזרחי טפחות, מנכ"ל אליונס, שכר שנתי 14.3 מיליון. דמי כרטיס ויזה אקדמית מקומית 198.00 ש"ח. חלומות בהזמנה, ועכשיו בדיסקונט הלוואות למימוש כל חלום. סליחה, גיליתי הרבה מאוד סבלנות כלפיכם, שיתפנו פעולה. מי אתה? אני הקב"ט פה, שמי חרמון. אתם מהווים הפרעה לסדר פה, אני מבקש לכם לסיים ולצאת. רוצה להזמין חלום אחר? בדיסקונט אם תמיד יש במלאי. אתם לא תרצו, אנחנו מבקשים. עמלת קנייה בבורסת תל אביב ראיתם 44 ששיתפנו ש"ח. פעולה, לא עשינו לכם בעיות, סיימו את זה בבקשה ותצאו. אני מזרחי. אני מזרחי. אני מזרחי. אני מזרחי. אני בלאומי. אוקיי, אני לאומי תודה. לעמי. החכמנו, נא לעזוב את המקום. תודה לכם. עמלת דיסקונט ב-SMS תודה לכם. 17.03. כל מי שיש לו חשבון בנק הפועלים יכול להישאר, לא? תודה, תצאו בבקשה, בסדר.
רגע, זה חשבון עמותה. נתנו לכם את הקטע, אנחנו לא נגד... רגע, אז אולי אני רק אספר על חשבון העמותה שלנו. הייתה לנו עמותה ששילמה עמלות של 50 שקל, ואז בוקר אחד פתאום ראינו שהעמלות קפצו ל-600 שקל. הם היו 20 שקל, הם קפצו פתאום ל-100 שקל. ולכן, אני מספר סיפור, זה דיבור. כלומר, פתאום בן לילה, העמלות קפצו ב5. אתה מוכן לעלות את המקום? נכון, אבל רק בגלל שאתה עיתונאי פתאום, כרטיסי אשראי 198 ש"ח. אני מבקש מכם... עמלת קנייה בבורסה 44 ש"ח. ערן, תזמין משטרה. אבל היה לנו גם עוד עניין. היה את הפעם שבנק לאומי... אני מבקש מכם לעזוב את המקום, אסור פה להכניס מצלמות. נכון, הרבה דברים קורים לבנקים. אנחנו נעזור, המחאה שלנו. יאללה, צ'יקי, נעבור? ערן, אנחנו הולכים. חבר'ה, תודה רבה. שיהיה לכם בהצלחה. להתראות.